אנחנו, וטוב שאתה כאן גם כן כדמות נורא נורא מוכרת ונורא נורא אהובה. תכף אנחנו נשמע מה דעתך. יש זמר שאתה מאוד אוהב, אייל גולן, נכון? כן. לפני מספר ימים העיתונאי ומבקר המוסיקה דודי פטימר כתב ביקורת על האלבום החדש של אייל גולן. יכול להיות שבחלק מהדברים הוא אמר דברים נכונים, יכול להיות שבחלק מהם לא, אבל מה שהביקורת הזו הובילה זה בעצם לאיומים ולקריאות מאוד מאוד לא נעימות ומעודדות לאלימות מצד מעריצים, כאלה שקוראים לעצמם מעריצים של אייל גולן. ואני רוצה לומר שלום לדודי. שלום אסי. דודי פטימר, חג שמח, אחר הצהריים טובים. חמימו איתנו פה באולפן. אהלן דודי, צהריים טובים. בוא ספר לי קצת הסיפור. אתה בעצם כתבת ביקורת לגיטימית, כמו שאתה עושה בכל שבוע, כמו חלק מהעבודה שלך, חלק מהמקצוע שלך. העלית את הביקורת לאתר האינטרנט, ומה קרה? כן, תראה, ביקורת, כמובן שחלק מהעניין של ביקורת זה שצריכים, יכולים להסכים, יכולים לא להסכים, כמובן. זה לגיטימי לגמרי. וגם טוקבקים, זה לגיטימי לגמרי, טובים ופחות טובים. אוקיי. כתבתי על האלבום את דעתי, כמו שאני כותב, כפי שציינת, בכל שבוע, והאמת שדבר כזה חיצוני בחיים לא קרה לי. מלבד השוקבקים המאיימים, סיימו לאנוס אותי, לרצוח אותי וכו', קיבלתי גם מכתב לבית, לדואר הפרטי שלי, שרשום בכתב יד, אני יודע עם A אחרי העין שזה שיהיה. כן, ראיתי, אנחנו חברים בפייסבוק, רצוי שגם המאזינים ידעו. אני עוקב אחריך ואני יודע בדיוק איזה עבודה נפלאה אתה עושה, איזה עבודה קשה ולא קל להיות מבקר מוסיקה. מצד אחד אתה צריך לומר את האמת שלך, ומצד שני כמובן אתה צריך, אתה חשוף. אתה נתון לביקורת גם. כן, נתון לביקורת גם, ואתה חשוף לאותם כאלה שקוראים לעצמם מעריצים. תשמע, איפשהו אותם תגובות ואותם דברים שנאמרו, נכתבו, נשלחו אליך, בעצם יכול גם להצביע על האמת שבעניין, שכנראה שהאלבום החדש של אייל גולן, ואני אומר את זה באמת בצער רב, גם כשדר רדיו וגם כאחד, אני לא אגיד מעריץ של אייל גולן, אבל אני מאוד אוהב את האיש הזה ומאוד אוהב את מה שהוא עושה. אני מאוד אוהב את השירים שלו וגדלתי על השירים שלו. אבל יכול להיות שכנראה שהאלבום החדש פונה לקהל צעיר מאוד, וזה אותו קהל שגם מגיב לך. יכול להיות, אבל חלק מהמגיבים, לאחר שפנינו למשטרה, ננה אשר ואני, ואיתרנו חלק מהם, דווקא חלק מהם נוטים לגיל 40 אפילו. אוקיי. אבל הקטע פה זה לא העניין של אם הביקורת נכונה או לא נכונה, זה לגיטימי לא להסכים. הקטע זה מהו הקו האדום של פגיעה בחופש הביטוי העיתונאי, אתה יודע. בסדר ביקורת, אבל יש גבול לאלימות מילולית, אלימות פיזית, כאילו לקבל אסמס שיאנסו אותי, את הילדים שלי, אין לי ילדים, אבל עדיין. זה דברים כאילו, אתה יודע. בינתיים לשמחתנו זה רק איומים וזה רק תיאורטי, נכון? כמובן. לא קרה משהו מעשי. וגם חשוב לציין שזה לא קשור לאייל גולן עצמו, זה קשור למעריצים נטו. כמובן, אני אגיד לך את האמת, אנחנו גם ביקשנו תגובה רשמית, אייל גולן בחול, אנחנו עוד מעט נקבל תגובה רשמית מליאם הפקות שמייצגת את אייל גולן. אני חייב לדעת, דודי, באמת, אתה יודע, אנחנו מכירים לא מעט זמן, ואני מאוד מאוד מעריך את העבודה שלך. אני חייב לדעת, פשוט, אני שמעתי גם טענות מנגד של קולגות שלך, שטענו שאתה תייגת את עמודי המעריצים של אייל גולן, זה נכון? זה אמיתי? בביקורות אנחנו תמיד מתייגים, ננה 10. אוקיי. כדי, אתה יודע, ליצור בכל זאת רייטינג זה שום משחק, אתה יודע, לא צריך לספר לך. אין פה כוונה של להרגיז אותם אישית, אלא... לא חיפשת כאן פרובוקציה אולי? לא, פרובוקציה זה לא מעניין אותי בנושא הזה של ביקורות. הבנתי. לא לקחת בחשבון שיקומו כל מיני נערים שאוהבים את אייל גולן וכנראה מעריצים אותו צמוד צמוד עד כדי כך שאולי ירשו לעצמם להפוך לעברייני מקלדת ולאיים עליך? תקשיב, לקחתי בחשבון טוקבקים, וכל שבוע אני מקבל טוקבקים שזה לגיטימי, כולם מקבלים, אבל לא לקחתי בחשבון שזה יעבור לפן יותר אישי של לשלוח לדואר, לבית, טלפון. הבנתי. אחד, דברים כאלה. טוב, אנחנו כמובן מגנים כל אלימות, במעבר חד מאייל גולן. דודי, אם אתה כבר איתנו על הקו ונמצא איתנו כאן, האיש כל כך מצחיק וכל כך יקר הזה.